יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. המדרש אומר, מביא את הפסוק באיוב, לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז. אומר המדרש, לא שלבתי זה צערתו של עשיו, ולא שקטתי צערתו של לבן, ולא נחתי צערתה של דינה, ויבוא רוגז קפץ עליו רוגזו של יוסף. יעקב אבינו מסובב בייסורים, מסובב בייסורים מתחילתו ועד סופו. מעט ורעים, ככה יעקב אבינו אומר לפרעה בפרשה, בפרשת ויגש, כשפרעה שואל אותו כמה ימי חייך, אז הוא אומר לו מעט ורעים היו ימי שני מדבריי, זה מעט. רואה אותו עם זקן לבן, חשב זה כבר בן אלף לפי השערות הלבנות שיש, לא אמר לו לא, לא, לא מעט, אבל רעים. זאת אומרת, סבלתי הרבה, זה מה שגרם. זה מה שהעיתונים שלו ידמר לאברהם. זה כן, אז הוא שאל אותו, אבל מעט ורעים, אבל לא מעט ורעים היו ימי שני חיי. לא השיגו את ימי שני אבותיי. יעקב אבינו, החידה רומז באותיות של וישב, אז הוא אומר, תראה שהאותיות וישב זה מרמז על כל ארבע הצוות האלו שהיו ליעקב אבינו. כי האות השנייה, תיקח וישב, האות השנייה של יוסף זה וב, זה וישב. האות השנייה של דינה זה יוד, זה היוד של וישב. האות השנייה של עשיו זה שין, והאות השנייה של לבן זה בית. זה רומז לוישב, וישב יעקב, זה רומז לצרות. ולמה דווקא באות השנייה? מה העניין שזה רמוז באות השנייה ולא באות הראשונה? זה לא לפי הסדר, לא לפי הסדר, מרמזים אין סדר, אבל מרומז הצרות שלא רמוזות כאן. ולמה זה מרומז דווקא באות השנייה? מביא דבר מעניין בשם המדרש תלפיות. רבי אליהו הכהן מאיזמיר היה בעל השבט מוסר, בעל עין אליהו, אזור אליהו, חיבר הרבה ספרים, היה חסידה קדישה. אז הוא מפרש שהצרות שהיו ליעקב אבינו זה היה בשביל ש יעקב אבינו, איך הוא כותב שם, שהצרות שהיו ליעקב אבינו זה היה בשביל שהוא לא יתגאה, ככה הוא כותב, ולכן באו עליו הצרות האלה. אז זאת אומרת שסיבת הצרות היה בשביל שיעקב אבינו תמיד ירגיש שהוא שני ולא ראשון, תרגיש שאתה שני ולא ראשון. בשביל זה רמוז את זה באותיות השניות ולא ראשונות. בשביל זה אתה, זאת אומרת, יעקב אבינו רדף עוד צרה, קיבל עוד צרה ועוד צרה ועוד צרה, תמיד תן למישהו שהוא יהיה מלפניך. אתה דרגה ב', אתה לא דרגה א', אל תיתן תמיד להרגיש שאתה תמיד הקדימה, ואתה תמיד נמצא בראש הפירמידה, ואתה מוביל, ועליך הכל. תן למישהו שהוא יעשה את זה, עשיו, תן לו שהוא ילך בראש. אתה תלך את נעלה לאיתי לרגל המלאכה. לכן זה נרמז באותיות השניות ולא באותיות הראשונות. אבל זה מרמז גם שבשביל זה גם וישב יעקב. יעקב זכה לוישב בגלל הצרות האלו, בגלל שאדם הוא יש לו צרות ויש לו איסורים, אז בסופו של דבר הוא מיושב. אבל אדם בלי צרות, אז השם ישמור, מקבל את כל השכר שלו פה בעולם, מגיע לעולם הבא, רואה הכל ריק. העולם הזה נווה התלאות. אבל אומרים, חתם סופר מביא בפרשה שלנו, שהאחים אמרו ליוסף, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. והאחים שנאו אותו, ויאמרו לו, אחיו, המלוך תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו, ויוסיפו עוד שנאו אותו על חלומותיו ועל דבריו. למה, מה האחים רצו לרמוז לו, ומה יוסף הביא את דיבתם? אז הוא אומר שיעקב אבינו מסר את יוסף, אז הוא נתן את יוסף שישחק עם בני השבטים, עם בני הגבירה, עם בני לאה. היו שישה אחים, שיוסף יהיה איתם יחד, והאחים מסרו אותו ביד בני השפחות. ואללה, אל תשחק איתנו. אתה לא משחק איתנו, אתה לך תשחק, לך תהיה עם בני לאה, עם בני השפחות. Okay. ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם, יוסף בא לאבא שלהם, ואומר לו, אתה יודע, הם לא משחקים איתי, הם לא נמצאים איתי. אנחנו מדברים, משחקים במובנים של היום. זה הכל כמובן לפי הדרגה שלהם. אבל ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם, זאת אומרת שהוא אמר, כך אומר החתם סופר, אמר לאביו, הם לא נמצאים איתי, הם הולכים לבני השפחות.
אמר לו, ואז, ויאמרו לו יחב, המלוך תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו, אומר החתם סופר, הם אמרו לו, קבלה בידינו, דבר זה מסור בידינו, שמבית האסורים יצא המלך, מי שימלוך, הוא צריך להיות מושפל עד עפר, ואם אתה לא מוכן לקבל על עצמך את העול שלנו, זאת אומרת שאתה לא נהיה לך שאנחנו מעליך, וכבר כשאנחנו משהו מעליך, אז אתה כבר יש לך טענות ומענות, הולך ישר לאבא, זאת אומרת שאתה לא מקבל עליך שום שררה, אתה לא מקבל עליך את המרות שלנו, אבל לא תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו זה דמיונות, אתה בכלל לא תהיה מלך. מי שלא מקבל על עצמו שררה, הוא לא יהיה מלך. ככה אמרו לו האחים, כך מסביר החתם סופר. אבל זה, חמים יזהרו בדבריכם, חתם סופר קודש קודשים. קודש קודשים, טוב, אחר כך. דבר על האחים, אחר כך. בכל אופן, זה היה הטענה של האחים, אבל בכל אופן, המוסר הסקל שנלמד, אנחנו רואים כאן בפרשה שלנו, שכל הדין והעניין שהיה עם האחים ובן יוסף, זה העניין של שררה. יעקב אבינו, כמו שמסביר המדרש תלפיות, הכל היה העניין של, שלא יתגאה, בשביל זה הוא קיבל עוד שרה, ועוד את הצרה, ועוד שרה של זה, תמיד, שאדם ינמיך את עצמו, כמו שאומר הרמב"ן, אשפל עצמך וינשאך המקום. אדם שרוצה שהקדוש ברוך הוא ירים אותו, זה מי שמנמיך את עצמו. אדם, תנמיך את עצמך, הקדוש ברוך הוא יגביע אותך. ככה זה הולך. כמו שאומר החכם, השפלתי זו הגבהתי. הגבהתי זו השפלתי. בן אדם שרוצה שיגביעו אותו, תדע לך זה השפלה, זה לא הגבהה. בן אדם שמשפילים אותו, זה הגבהה. הרמב״ם בפירוש המשנה מביא במסכת אבות על המשנה מאוד מאוד הווה שפל רוח בפני כל אדם. אז הרמב״ם אומר, שאלו לחסיד אחד, איזה יום בחיים שמחת הכי הרבה? אז הוא אמר, זה יום שהייתי הולך בספינה והיה שם אחד מהפחותים שבזה, שם אחד מהמשרתים. הוא אומר, כל כך הייתי פחות בעיניו, ככה אותו חסיד אומר. כל כך הייתי פחות בעיניו, לא הייתי נחשב בעיניו ככלום, עד שהוא לא התבייש, הוא החזיק אותי כמו איזה יתוש, כמו איזה זבוב, הוא לא התבייש, ועמד לעשות עליי את הצרכים שלו. אז הוא אומר, כל כך הייתי מבוזה בעיניו, שאותו אחד לא מתבייש לעשות עליי את הדבר הזה, הוא אומר, וכשהוא עשה את השטות הזאת, אז אני לא הרגשתי כלום בלב, לא הרגשתי שום כעס עליו, לא הרגשתי איזה משהו ש... אתה לא מתבייש, תלך, מה אתה עושה שטויות? מה אני... פה איזה חתיכת בלוק שאתה עושה דברים כאלה? הוא אומר, לא הרגשתי כלום. זה היה היום בחיים שלי שהכי שמחתי, שאני מרגיש שברוך השם, אני כזה למטה, שפל. אני דקה ושפל רוח אשכול, הקדוש ברוך הוא שוכן שם. כה אמר השם, השמיים כסאי והארץ אדום רגליי. איזה בית תבנו לי ואיזה מקום מנוחתי, הקדוש ברוך הוא אומר, איפה אני נמצא? ואל מי הביט? אל עני ונחי רוח וחרד על דברי. מישהו ככה עני ונחי רוח, אתה רואה שהוא כזה נמוך וזה, שם הקדוש ברוך הוא נמצא, אצלו הקדוש ברוך הוא, שם בפשטות ובשפלות, שם הקדוש ברוך הוא, אלה הקדוש ברוך הוא מחפש. השפלתי זו הגבהתי. כמה אדם לפעמים צריך, הרב שטיינמן שיהיה בריא תמיד מדבר על זה, לוותר ולוותר ולוותר, תמיד אדם צריך לוותר. אדם לא מפסיד מוויתורים אף פעם. כמה שאדם חושב, היום זה נתפס בעינינו, אני אוותר, מה פתאום, אם אני אוותר זה יהיה ככה, אני מפסיד. אדם לא מפסיד מוויתורים. אתה תוותר, עוד ויתור ועוד ויתור, אמרו לך ככה, אז תהיה שני ברמזור, אז לא יקרה כלום, זה שני ברמזור, אז עקפו אותך. מימין ומשמאל, אז בסדר, אמרו לך משפט, נפגש, ברמזור הבא כולם נפגשים, כן, אז אתה, ואם לא, ברמזור השלישי, ואם לא, מה? ככה זה. הייתי צריך ללכת לאיזה עניין מסוים לפני חודש בערך, הייתי צריך ללכת עם הילד לבית חולים. הלכתי. היינו בבדיקה הראשונה, עשינו בדיקה מסוימת, אז הגעתי ושמתי לב שעומדת מאחריי איזה... גברת שבאה מאחריי ב-5 דקות, היא שאלה מי האחרון, אמרתי לה שאני האחרון. היא נכנסה, אני נכנסתי, והייתי צריך ללכת למחלקה אחרת. הלכתי למחלקה אחרת, 10 דקות אחרי שהגעתי לשם,
אז היא גם הגיעה, כנראה הייתה צריכה לבוא לאותה מחלקה. כשהיא באה, אז אני עומד ומחכה בדלפק לאחות שתקבל אותנו. האחות באה, ומשום מה, היא הגישה את הדפסים לפניי, כאילו, הכפר ו... אחי, מה יש? עוד 5 דקות, עוד 2 דקות, מה יש? חיכינו, היינו צריכים להיות שם, אחרי 3 שעות יצאנו. אז היא יצאה 10 דקות לפניי, אמרתי, תראה מה זה. אם אני הייתי קצת ככה, לא מתביישת, גברת, מה את עוקפת? אני פה 5 דקות לפנייך, מה את זה? מה הייתי מרגיע? 5 דקות, על 5 דקות האלו העולם לא יחרב. זה, יצאת 10 דקות אחרי, לא קרה כלום, לא קרה שום דבר. זה אדם, שאדם יוותר, יש איזה כל כך הרבה דברים במהלך החיים, שאתה תוותר ותוותר ועוד פעם תוותר. ואם אדם חושב, מה זה, מה זה כבר, מה הסמרטוט של מישהו, כמה אני צריך לוותר, כמה אני זה? ביבי, אתה לא סמרטוט של אף אחד, אתה לא סחבה ולא ספונג'דו, אבל מי שמוותר אל עני ולחי רוח ואל זה הביט, הקדוש ברוך הוא איתו נמצא, שם הקדוש ברוך הוא מחפש את זה, הקדוש ברוך הוא אוהב השם, את... קרוב השם לאלה שהם נשברים, לאלה שהם ככה מנמיכים את עצמם. היה איזה אדם אחד, ככה סיפר אברך בביאליסבורג, בחוץ לארץ, הוא סיפר שהוא היה... נמצא בבית הכנסת, ראה איזה אדם שמתפלל, עקב אחריו תקופה מסוימת, ראה שהוא מתפלל כל כך בכוונה, הולך אחרי התפילה, הוא לא מיד הולך, נשאר ללמוד. אז הוא ניגש אליו יום אחד ואומר לו, רביד, תגיד לי, רב יהודי, תגיד לי, איך זה, אני, אולי תגיד לי מה המתכון שלך שאתה יושב ולומד, וכל כך תפילה שלך כמונה מעות, מתפלל בדבקות, מה הסוד שבדבר? אז הוא אמר לו, הוא התחיל לבכות, בוכה. אחרי שהוא נרגע, אז הוא אמר לו, תדע לך, אתה מכיר אותי היום, בשנים האחרונות, אבל זה עניין רק של 15 שנה. לפני 15 שנה, ככה הוא מספר, לפני 15 שנה אני הייתי נגיד בעמי, הייתי מצליח מאוד, היה לי עסקים, יהודי שומר תורה ומצוות, אבל עם האף למעלה, הפרח כמגדל הלבנון. אני ואפסי עוד, היו לי ילדים, אני הייתי עסוק בעסקים שלי. ויום אחד באו ואמרו לי, תשמע, יש איזה יהודי חולה שוכב על ערש דווי, והיהודי הזה לפני שהוא ככה בימים האחרונים שלו, הוא אמר למישהו, לכל מי שעשה לי משהו, מחלתי. חוץ מהבן אדם הזה והזה, אני לא מוחל לו. לא שאני לא רוצה למחול לו, אני רוצה למחול, אבל אני לא יכול למחול לו. אז תגידו לו, שככה וככה, לי אין מה לעשות, כן? אני לא יכול למחול, אבל תגידו לו. אז הלכו וסיפרו לו, ככה הוא מספר, באו וסיפרו לי. ואני לא ידעתי בכלל מה הוא רוצה ממני, מה לי ולא. אבל, תשמע, זה קצת נשמע מוזר ומפחיד גם, הבן אדם עומד למות, וככה הוא מדבר, זה הצוואה שלו, שהוא לא סולח לי. לא, ניגש אליו. אומר, ניגשתי. הלכתי אליו, כשנכנסתי לחדר של החולה, יודע, החולה הולך, עוד מעט, זה לא, זה לא משחק. אז הוא סולח את הפנים שלו, הוא לא רוצה להסתכל עליי. אז זה בכלל הכאיב לי. אז אמרתי לו, באתי לבקש סליחה, אבל אני לא יודע בכלל על מה ולמה. אז הוא ככה ממש לא רצה להסתכל עליו. עד שלקח לי זמן שאני אשכנע אותו, שאני לא עושה הצגות, אני לא יודע מה אתה רוצה ממני. אז אמר לו, אתה באמת לא יודע מה אני רוצה ממך? אמר לו, לא. אז אמר לו, אז אני אזכיר לך. אני, ככה החולה מספר על עצמו. החולה היה חשמלאי, חשמלאי מוסמך, עובד שם על הפרנסה שלו. יום שישי אחד, שעתיים לפני כניסת שבת, הוא מקבל טלפון מהנגיד, זה המבקר, החולה, זה שביקר את החולה. יש לי תקלה בנברשת, בבית, בוא תתקן לי אותה. הוא אומר לו, אדוני, עוד מעט כניסת שבת, אני לא עומד בשעות כאלו. לא, אדוני, אני צריך את הנברשת שלי עכשיו, שתעבוד לי בשבת, מה זה? תבוא תעבוד. טוב, הוא היה בן אדם שכמו שאמרנו מקודם, עם הפרח כמגדל הלבנון, אז לא יכלתי לסרב לו, אז מיד באתי. אבל בשבת? לא, באתי שעתיים לפני כניסת שבת, הוא אומר, באתי ולא מצאתי את התקלה, הייתי צריך לעבוד ממש עד סמוך לכניסת שבת, רצתי בחזרה לדרך לבית, כולי מגיע ככה, הוא אומר, אני מגיע לבית הכנסת,
כבר הציבור היו, כבר רוב הציבור עמד בבית הכנסת במקומותיהם, עומדים להתחיל את תפילת מנחה של ערב שבת, מורים את המזמורים, ואז הוא אומר, כשהגעתי לידך, ככה הוא מספר לו, החולה, באתי לידך, אז שאלתי אותך, נו, איך הנברשת עובדת? אז אתה אמרת לי ככה, בשיאה הזה, תראה, זה סך הכל נברשת במסדרון, זה לא נברשת בסלון, אני רציתי לדעות לך קצת העסוקה ביום שישי לפני כניסת שבת, אז... ועוד לא סיימת את זה, ואז אתה אומר לילדים שלך, נו, נו, תתחילו להתפלל, שלא תצאו בטלן כמו החשמלאי הזה. אז הוא אמר, אני הרגשתי, אני עזרתי את הבית ביום שישי, לפני כניסת שבת, אני לא הולך לעשות עבודות. אתה לא מתבייש, אתה שפכת את הדם שלי. הוא אומר, הרגשתי, זה אומר לו, תראה, לסלוח לך, אני לא יכול לסלוח. אבל, תדע לך, אתה עושה תשובה. הוא אומר, שמרתי את זה, החלתי לבכות. אמרתי לו, מה אני אעשה? אז הוא אמר לי, תראה, אתה תחזור בתשובה, וביום שתדע, ביום שתקבל איזה איתות מהשמיים, שהתשובה שלך התקבלה, אז תדע לך שסלחתי לך גם בשמיים. עכשיו קשה לי לסלוח. ואז הוא אומר, שבסופו של דבר, הוא נפטר לבית עולמו, ועזב את הזה, וככה הוא קיבל על עצמו תשובה, ובאמת השתדל להשתפר בדבר הזה. הוא אומר, עברו שנים. הוא אומר, היום אתה ניגש אליי ומתפעל מהתפילה שלי, מתפעל מהלימוד תורה, אתה מתפעל מהזה. הרגשתי שהתפילה שלי, שהתשובה שלי התקבלה בשמיים. זאת אומרת, היום אותו אדם סלח לי. לא משל זה, הוא התחיל לבכות, אבל תראו מה זה אדם, שהוא לא רגיש, לא ער לאלה שמסביבו, לא, וזה, מדבר פה, מדבר שם, פוגע בזה, פוגע בזה. הוא לא שם לב בכלל, הוא דורך על אנשים, הוא לא שם לב, ובסופו של דבר אחר כך, השם ישמור, בן אדם הולך ולוקח איתו את הצער הזה, ומי יודע כמה בן אדם יכול לחסוך לעצמו עוגמת נפש, כמה יכול לחסוך לעצמו כל מיני דברים, בשביל הדבר הזה, שאדם צריך לשים לב, הפוך, במקום שהוא יהיה הפוגע, עדיף להיות בצד של הנפגע ולא בצד של הפוגע. תהיה בצד שאתה, אתה סולח, אתה מוותר, מזה לא מפסידים, תמיד אומרים, איך אומרים, לא יודע מי אמר את זה, אולי החפץ חיים, כל החיים שלי ויתרתי, אף פעם לא הפסדתי. לא ראיתי מי שוויתר והפסיד. רחל ויתרה ללאה, הרוויחה. קדוש ברוך הוא בזמן הגלות לא שמע לאף אחד, רק לרחל. לאה ויתרה לרחל. לכן, בזמן הדודאים, נתנה לה את יעקב. היא התפללה על אחותה, שתצא דינה, ולא שבט שביעי. ויתרה לה על השבט, קיבלה שני שבטים. הרי דינה נולד ממנה נולדה לבת, היא הלכה, הייתה בבית של פוטיפר, פרשה הבאה, ואחר זה הסנאט, בת פוטיפרה, נולדו מהם מנשה ואפרים, לאה ויתרה על שבט אחד, קיבלה שני שבטים, אדם שמוותר מרוויח, אין ויתורים בלי רווח, תוותר, נראה לנו בעיניים שלנו, אנחנו חושבים זה הפסדים, זה לא הפסדים, זה רווח, כמה שאדם מתחזק בדבר הזה, שאדם ישתדל עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר, ואדם יראה בזה ברכה בעמלו. יש עוד דבר, כבר מאוחר. נמשיך בנה הבאה בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.